אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע בילדה זכר, ותמאה שבעת ימים, תמא נידת דבותך תטמא, וביום השמיני ימול בשר עולתו. ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, וכו' וכו'. אני לא אתעכב יותר מדי כאן, אבל בואו נראה מה אמרו חז"ל. פרשה קודמת, פרשת שמיני, קראנו בסוף הפרשה את כל העניין של מאכלות אסורות, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. כמדומני זה החתם סופר, תראו איזה דבר יפה, החתם סופר, כמדומני זה, הוא אומר שאם אדם הולך ברחוב ורואה חתול, הוא אומר, אתה רואה, זה מן התורה טמא באכילה. רואה חיפושית, אתה רואה, זה מן התורה טמא באכילה. הוא אומר, כל פעם שהוא אומר את זה, הוא מקיים מצוות עשה מדאורייתא. עכשיו אתה לומד, אתה רואה את הבריאה, אבל אתה לומד דרכה. אז יש לנו עניין תמיד לראות את התורה או את הקדוש ברוך הוא דרך הבריאה. זה דבר גדול שיהודי חי אלוקות, סתם לראות דברים. כתוב שהרב חידה היה כמדומני באיזה מדינה, באמריקה, הוא נכנס לגן חיות וראה איזה טוקי, איזה נשר בין 100 שנה, בין 200 שנה, והלך כדי לראות את נפלאות הבריאה, הוא כדי לברך על הקוף, שאנשים לא יודעים. אדם שרואה קוף, צריך לברך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, משנה הבריאות. פעם ב-30 יום מברך, כך דעת מרן הרב עובדיה, ש-30 יום מברך, המשנה ברורה אומר, מברך רק פעם ראשונה בחיים שמתפעל ויותר לא. אבל דעת הרב לא ככה. פעם ב-30 יום כמו שאר הדברים. אז הנה הלכת לספארי, ראית פיל, מברך על פיל, משנה הבריאות. אחרי זה ראית הקוף, מברך על הקוף, משנה הבריאות. אבל עוד פעם, גם פה צריך לדעת שאם אדם נמצא שם ליד הכלובים ויש ריח רע, אסור לברך. לכן התרחק עד מקום, 4 אמות ממקום שנגמר הריח. נגמר הריח הרע, עוד 4 אמות, אז יהיה מותר לו לברך. והנה, יהיו כל מעשיך לשם שם, סתם, הלך. קיימתי פה משהו, עשיתי פה איזה מצווה. עשיתי את רצון הבורר, ראיתי שער ברורים של הקדוש ברוך הוא. מרבו מעשיך לשם כולם בחכמה עשית. זה דבר גדול. אבל, סוף פרשה קודם, כמו שאמרנו, דיבר התורה על מה? על איזה מה מותר לאכול ומה אסור לאכול. ורבותיי, שימו לב מה כתוב שם בסוף פרשה הקודמת. זאת תורת הבהמה והעוף, וכל נפש החיה הרומסת במים, ולכל נפש השורצת על הארץ, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת, ובין החיה אשר לא תאכל. זה הסיום של פרשה קודמת, תורת הבהמה והעוף. זה, כך הסתיימה פרשת שמיני. נלך להתחיל לפרשת, זאת תורת היולדת לזכר ולנקבה. מה אנחנו רואים פה? שתורת הבהמה והעוף קדמה לתורת האדם. קודם התחיל פרשה קודמת על תורת הבהמה והעוף, פרשה שלנו מדבר על תורת האדם. למה הקדים את הבהמה לאדם? יש לנו רבותיי גם בפתיחת התורה בספר בראשית, שם כתוב שהאדם נברא ביום שישי. עליו נאמר, אחור וקדם צרתני, ותשת עלי כפיך, אחור וקדם צרתני, הגמרא דורשת אחור למעשה בראשית, וקדם לפורענות לפני המבול. זה אחור וקדם. אדם נברא אחרון. למה נברא אחרון אחרי יתוש, אחרי כל הבהמות, אפילו אחרי יתוש? אומרים חז"ל, שאם יבוא להתגאות, אומרים לו יתוש קדמך, מה אתה מתגאה? אפילו יתוש נברא לפניך. גם כאן. תורת הבהמה והעוף הרבודאי קדמה, קדמה, קדמה לתורת האדם. זו תורת היולדת, קודם כל תורת העוף והבהמה. למה? שלא יבוא האדם להתגאות. מה פרשת תזריע מדברת? על לידת האדם. אבל אחרי שהאדם נולד הוא מתפתח, והוא שוכח את החסדים שעשה עמו הבורא יתברך. מי הביא אותך לעולם? מי הפך אותך מטיפה שרוחה? וזה לא טיפה, זה משהו מיקרוסקופי, שזה אחד, זרעון אחד קטן שנעלם. ומזה נהיה אדם, נתפתח הגוף, הרגליים ביחד, אותו גודל, סימטרי, ידיים סימטרי, הכל נברא בצורה מושלמת, וככה האדם גדל, עד שנהיה איש, בעל בעמיו. והאדם שוכח את הניסים והחסדים שעשה איתו הקדוש ברוך הוא במשך שהותו במעי אמו, במשך 9 חודשים.
רבותיי, תחשבו על זה. איך התחלת ואיך סיימת. פי כמה גדל האדם מאז שהוא היה זרעון? רבותיי, זה מיליארדים. זה יחס בכלל, אי אפשר לתפוס את זה. יצאת 2, 3, 4 קילו, יש כאלה יוצאים 5 קילו, שמים להם תיק, שולחים אותם לבית ספר כבר. הרי יוצא לך גוליית. אבל בדרך כלל 3 קילו, תעשה חשבון, 3 קילו, פי כמה זה? זה מיליארדים. ההכפלה הזאת זה מיליארדים. הרי זה אחד התירוצים שכותבים, גדולי המפרשים כותבים, שהמדע רוצה לומר שהעולם בין מיליוני שנים. מיליוני שנים, מיליארדי שנים, כן. אבל הם מבולבלים. למה הם מבולבלים? כי הם ראו את ההתחלה כביכול של הבריאה. ההתחלה של הבריאה, אם היה ממשיך כל הזמן אותו דבר, אז הם צודקים, זה תהליך של מיליוני שנים. אבל בואו נשאל שאלה. אם התפתחות האדם, בואו נשאל שאלה. אם אני הייתי היום רואה אדם, ורואה תינוק, ולא ראיתי אף פעם בחיים שלי אדם בגודל מושלם של גיל ה-18-20. לא ראיתי. והייתי עושה חשבון. אם 9 חודשים ומגודל של כלום נהיה 5 קילו, עד גיל 20 איזה גודל הוא יהיה? הוא יגרד את הגב עם הכוכבים. נכון? תחשבו על זה. 9 חודשים, תראו מה הוא נהיה. מה הוא יהיה בגיל 18? זה יהיה מטאור, זה יהיה משהו שלא מתחיל ולא נגמר, זה פשוט עמוד שעולה ולא נגמר, אבל זו טעות. הייתה התחלה, אבל ההמשך הוא כבר נעשה הרבה יותר איתי. אבל על כל פנים לענייננו, רבותיי, לנסות לזכור ולהבין, מי שמר עליך במעי עמך 9 חודשים, שכל המערכות יעבדו כמו שצריך, שלא תהיה שום טעות בדרך, שאתה תצא לא מונגולואיד ולא מפגר, לא עם ראש פחוס ולא עם ראש עקום, לא עם רגל אחת קצרה ואחת ארוכה. אתם יודעים, יש את זה דברים שקורים ביום היום. יש ילדים יודעים, ילד אחד רגל אחת קצרה, אחת ארוכה. יש ילדים שנולדים באו מנעני מיבוטים. יש ילדים שנולדים עם חולי לב. יש ילדים נולדו עם חדר לב אחד. יש באו מנען, אפשר למנות פה בלי סוף דברים שיכולים להיות. והקדוש ברוך הוא מנע את כל זה ממך. ונתן לך להיוולד שלם. ושמר עליך לאורך כל הדרך, בין בהיותך בבטן אמך, ובין בצאתך מרחם אמך, כשהיית ילד קטן, אתם יודעים, ילדים קטנים? הגמרא על ילדים קטנים אומרת, שומר פתאים השם. אם אתם רואים ילדים, איך הם נופלים, ואיזה שטויות הם עושים, אתם אומרים, זהו, זהו, לא רוצה להסתכל. לא רואה אותו נופל, לא רואה אותו קם, נעל אבוק. איך אתה חי? שומר פתאים השם. אתם יודעים כמה הקדוש ברוך הוא שומר, אי אפשר לתאר ולשאר. אי אפשר לתאר ולשאר, רבותיי, זה אין סוף. זה כשאתה קטן ושאתה גדול, וכל רגע ורגע, תחשבו על זה רבותיי. אני חשבתי על זה, אבא שלי, עליו ושלום, אני אומר השם ישמור אותו, זה קשה להתרגל. עליו ושלום, היה בן 96? תחשבו על זה, 96 שנה כשהוא שמר עליו בדרך, שהוא עבר כביש, שהוא חזר את הכביש. שהוא הלך לפה, שהוא נסע לשם, שהוא עבד על הסולם בגובה. אבא שלי היה עובד, עובד, הבן אדם היה עובד בניין. עבד בכל מיני דברים מסוכנים, מכונות מסוכנות, מכשירים מסוכנים. עבד עם ערבים, עם אינדיאנים. כל יום, כל דקה, כל שנייה זה נס. האם אנחנו באמת זוכרים לקדוש ברוך הוא את הטובות שהוא עושה לנו על ניסיך שבכל יום עימנו, הרמב"ן בהקדמה לפרשת בו, אתם יודעים מה הוא כותב? אין ליהודי חלק בתורת משה וישראל עד שיאמין שכל מה שנעשה בעולם זהו נס ולא דרך הטבע. אין טבע. מי שחושב שיש טבע זה טבעי, הטבע בגימטריה האלוקים. ומי שחושב שהטבע הוא טבע והוא עובד לבד, רבותיי, זה המלאק. זה אדם שלא מאמין באלוקים. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אם אני לא אחיה אלוקות, רבותיי, אין לי שום קשר לתורת משה וישראל. אם אני לא אאמין שכל מה שנעשה בעולם, ביידן, שמיידן, כל מה שאתה רוצה, האום, שמום, כל האומים האלה, שביחו כל האומים והברגים, כל המזרובים האלה, מאיפה הם? הם בעצמם יכולים להחליט משהו? השם מפיר עצת גויים, הנים מחשבות עמים. הוא מזיז להם את הדעת.
לב מלאכים ורוסדים ביד השם. הכל נפעל לפי מעשינו אנו. כשאנחנו לא מתנהגים טוב, אז אתה רואה את האומות קמים עלינו. לא התנהגנו טוב, השם הקים עלינו את המן. לא התנהגנו טוב במלך אשור, סנחריב. אין דבר כזה לבד הם באים. שום דבר לא בא לבד. ברגע שאנחנו עושים טעויות, קדוש ברוך הוא רוצה להחזיר את הילד הביתה, אז הוא נותן לנו ככה לנסות לרעיד לנו את הלב. ראיתם אתמול בלילה? איזה גשם? שמעתם איזה רעמים? אתם יודעים איזה ברקים? אני הייתי בשיעור. לא יכולתי לדבר, אתם יודעים, בישיבה זה יש גג שהוא פח. היה כזה רעש שלא יכולו לשמוע אותי. אז דיברתי עם רמקול. אבל אנשים סיפרו לי, אומרים לי, הרב, בחיים שלי, תלמיד שלי בדיוק נולד לו, שמשמור אותו נולד לו בן, אז הוא נסע לבית חולים, אומר לי, הרב, פחדתי לנסוע. גשם זלעפות, ואני רואה בשמיים טורים של ברקים שאי אפשר לתאר. אומר, פחד אימים, לא ידעתי שלא יפגע לי ברק באוטו. אמרו שפגע בכמה בתים ועשו הפסקות חשמל. אבותיי, הקדוש ברוך הוא, התקופה שלנו לא נורמלית. קיץ, חורף, כל העולם משוגע. תסתכלו מה שנעשה, דברים לא הגיוניים, שום דבר לא הגיוני. נגמרה מסכת ברכות. למה נבראו ברקים ורעמים? בשביל מה? הקדוש ברוך הוא לא עושה דברים סתם ברעם. שמה צריך שזה ייברא? למה זה צריך? אומרת הגמרא, כדי לפשט עקמימות שבלב. הלב של האדם לפעמים עקום, והאדם הזה, מה זה לב עקום? אתה יודע מה זה לב עקום? לב עקום זה לב שחושב עקום. זה טבע. ומי שחי טבע, אתם יודעים מה יש לו? הוא כל החיים שלו עצוב. אתם יודעים למה הוא עצוב? למה? למה אדם שחי טבע הוא עצוב? בואו נחשוב ביחד. אתם יודעים למה? כי זה קרה במקרה, וזה קרה במקרה, ווואלה, אם הייתי עושה ככה, אז היה קורה ככה. וחבל שלא עשיתי ככה. אם הייתי עושה ככה, אז היה קורה ככה. ואם הייתי בא לשם באותו רגע, אז הוא לא היה מת. אז כל החיים שלו אוכל את הלב שלו. אז הוא אף פעם לא שמח. מי שחי בלי אמונה זה אדם מומלל. אז הלב שלו עקום. אתם יודעים, יש לי אחותי, השם ישמור אותה, מחר מחתנת בן, מחתנת בת בירושלים. שבוע שעבר בשבעה של אבא שלי, אתם יודעים מה אחותי אומרת לי? תראה מה זה בורא עולם. אמרתי לו, מה קרה? היא אומרת לי, שבוע שעבר היינו בשבעה. היא נלחמה על תאריך. אנחנו יצאנו, קמנו, בעזרת השם קנו לתועדת לנצח, רק טוב, קמנו ביום חמישי. זאת אומרת, אנחנו היינו, ישבנו שבעה מיום שישי שעבר, עד יום חמישי בבוקר, מקצת היום ככולו, וקמים. יום שני, היינו בשיא השבעה. היא נלחמה עם כל האולמות בירושלים, את התאריך של יום שני שעבר, ולא נתנו לה. לא הצליחה. והיא כל כך התאכזבה, רוצה את התאריך הזה. אבל בסוף זה נהיה יום רביעי הזה. אם זה היה יום שני שעבר, הייתה חתונה, ולא הייתה יכולה להגיע, בשום פנים ואופן, בתוך שבעה. עכשיו אני מבינה, זה בוקר טוב, אליהו. עכשיו את מבינה. צריכים לדעת שמה שהשם עושה, אתה צריך לשמוח. ככה השם עשה, ככה הכי טוב. לפעמים אתה רואה, לפעמים אתה לא רואה. או לפעמים השם אחרי לך, וואי, תסתכל, ככה, זה ככה. ואנשים כל הזמן אוהבים בלבל את המוח. אם הייתי עושה ככה, זה... הלו, אין אם. כך היה, כך השם רצה. למה נסעתי מפה? אם לא הייתי נוסע מפה, הייתי נוסע משם, אז הייתי מגיע יותר מהר. זה נקרא מדע בדיוני, אח שלי. מה זה אם? אתה פה. אם. טוב, אם. בוא נעשה, נהיה סופרמן, נחזיר את כדור הארץ אחורה, ויאללה, נחזיר את המצב. תגיד מה, אתה מסתול? הלו, אין אם. תוציא את האם. רבותיי, שימו לב, מי שיש לו לב עקום, זה אחד שאין לו אמונה. לב עקום זה בלי אמונה, אז הוא כל הזמן עצוב. מה כתוב? הוא לישרי לב? שמחה. אתם יודעים למה? מי שיש לו לב ישר, אתם יודעים מה זה לב ישר? איך קוראים לנו? עם ישראל. ישראל ישר אל. אם אתה בן אדם, יש לך לב ישר, אתה יודע איפה אתה נמצא? ישר אצל הקדוש ברוך הוא. המחשבה שלך היא למעלה. אתה יודע איפה אתה מקבל את העקמימות שלך? שאתה מנסה להיות דומה לגוי. הגוי תולה את הכל בדרך המקרה, זה עמלק. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, הכל זה ניסים של הקדוש ברוך הוא. כל מרועותיו של האדם הם ניסים. והקדוש ברוך הוא ברא ברקים ורעמים, לפשט הקמימות שבלב. פתאום יש איזה רעם, ואתה אומר, בואי נה, זה היה רעם יותר מהטיל הכי חזק ששמעתי. בבא, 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 בבא.
אתה רואה כול חזז. ימלא! פסנק מהמיטה. פרעון נפל מהכיסא, גם הוא נפל מהמיטה בלילה. איזה בומבה! זה מאשר חתלם. שכוחו וגבורתו מלא עולם. והקדוש ברוך הוא עשה את זה בעדינות. הוא עשה את זה חזק חזק, הייתם מקבלים שבץ. אז תגיד תודה. זה לפשט הקמימות שבלב. איך זה מפשט הקמימות? מי עשה את זה? אבא. קום. בן שלי, אתה יושן. תתעורר על החיים שלך. תיזכר בי, אני פה. גם גויים, גם הגויים, אשור שבט אפי. אשור זה... אשור, זה גויים, זה סנחריב. הוא המקל של הקדוש ברוך הוא, שבט אפי. הוא המקל שלי להקות חלילה כדי לעורר. אז האדם לא זוכר את ניסיו של הקדוש ברוך הוא. האדם מתהלך בעולם כאילו הוא עושה, והוא קונה, והוא בונה, ואני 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 ואפסי עוד. וכשאדם מגיע לכזה מצב, הוא כבר מרגיש עליון. מה אתה אומר, תזכור יסוד ראשון עכשיו. אתה יודע מה היסוד הראשון שתזכור? יתוש קדמך. מה אתה מתגאה? יתוש נולד לפניך בבריאה, הוא נמצא בעולם הזה. היתוש הקטן הזה, הבריאה קלה, שהגמרא קורא לו בריאה קלה, שהוא מכניס ולא מוציא, תדע לך הוא נברא לפניך. אז מה אתה מתגאה? אני ואני. פרשת תזריע מדברת על לשון הרע, תזריע מצורע. למה אדם מדבר לשון הרע? הרי זה חטא חמור. למה? כי הוא רוצה להוכיח לכולם שהוא יותר טוב ממנו. אז הוא מדבר עליו רע, שאם הוא רע, סימן שאני טוב. תגיד לי, אם אתה רואה שהוא רע, זה אומר שאתה טוב? אולי אתה יותר גרוע ממנו. אז מה אנחנו עושים? הולכים ומפתחים את הפה שלנו כדי להראות את עצמנו גדולים. רבותיי, זה נורא והיום. אם היית מתחיל את תחילת הפרשה של תזריע ורואה ממה התחלת. וביום השמיני מול בשר אורלתו. תזכור שהציווי הראשון שהשם מצווה את האבא והאימא שנולד להם בן, זה להוריד את האורלה. אבל תזכור משהו. יש אורלת בשר. שזה האורלה שנמצאת על האתרה, על הגיד, שצריך להוריד אותה, לחתוך אותה, ואז לגלות את האתרה, ואז להגיע לשלמות של יהודי. כי הזוהר הקדוש אומר שבן אדם נולד על העבר שלו, כתוב שד, שין דלד. אבל כשעושים, חותכים את האורלה ומגלים את האתרה, מתגלה עוד יוד, וזה נהיה שין דלד יוד. זה כמו מזוזה. שם שדי בבשרכם. רבותיי, להבין, הציווי הראשון על האבא זה להפוך את הבן שלו ליהודי, להסיר את החרפה של האורלה. אבל יש עוד אורלה, שהיא נקראת אורלת הלב. ומלתם את אורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד. יש גם פה אורלה, בתוך הלב. לפשט הקמימות שבלב. יש לנו אורלת הלב. יש לנו אטימות. אדם נעשה אטום. למה הוא נעשה אטום? בדרך כלל זה כמו ש... זה בדיוק כפי שהתחלנו. פחלת פרשת מאכלות אסורות. אוכל מאכלים אסורים, נטמטם ליבו, ונטמטם בם ונטמטם בם, נהיה מטומטם, נהיה אטום. כמו שאדם שלומד תורה והוא מתקדש, הוא נעשה מרכבה לשכינה, כתוב בספרים אדם שאוכל מאכלים טמאים, הוא אומר דעות, זה לא הוא, הוא מרכבה של הסיטרא אחרא. הוא מרכבה של... הוא לא יודע מה הוא אומר, אתה שומע בן אדם טמבל, אתה שומע טיפש, מדבר שטויות, בבל את המוח, אבל זה לא הוא. הוא אסור בחבלי הסתרה אחרה, כך כותב בעל התניא. זה לא סתם שאנשים נהיים כאלה אטומים ליהדות ואתה לא תופס מאיפה זה מגיע. שאלה ראשונה שישאל לך אותך רופא כשאתה תגיע אליו, תגיד לו שכואב לך הבטן, ישאל אותך מה אכלת. ממה אתה ניזון בן אדם? אכלת משהו מקולקן? אוקיי, הבנתי הכל. יש אנשים אוכלים דברים מקולקלים, דברים שהבורא פסל אותם. אדם שלא יודע לקיים את רצון הבורא ולחיות כמו יהודי, והאלף בית של יהודי זה מאכלות. פעם בא מישהו לרב שח ואמר לו, רב שח עליו השלום, סותר לכל ישראל, הרב, יש איזו משפחה שאני זכיתי להיות איתם, מחזק אותם בסמינר ואני מלווה אותם. הרב, אני באתי לשאול, כי אני אמנם קצת משתפשף בהחזרה בתשובה, אבל אני לא גדול דור לדעת מה להגיד להם, אני לא יודע מה להגיד להם. לקחת עליהם דבר ראשון, שבת, טהרת משפחה. הוא היה בטוח בדעתו שיגיד לו, זה או זה. אמר לו, רב שח, לא זה ולא זה. אז מה כן? תגיד להם שיקפידו לאכול מאכלים כשרים. מה? זהו.
אמר לו, אני לא מבין. אמר לו, תעשה ותבין. הם אכלו, הקפידו מאוד על מאכלות, הקפידו, ומזה הם הפכו ליהודים חרדים לגמרי. כשהוא בא בפעם אחרת לרב שח וסיפר לו, אז אמר לו, עכשיו אני אגיד לך. יהודי שנשאב לעבירה, זה בגלל שהוא אטום. ברגע שניקית אותו מאכלות אסורות, אז הוא כבר יגיע לכל המצוות כולה. אבל אם הוא ימשיך עם מאכלות אסורות, גם אם ישמור שבת, זה עניין של זמן עד שהוא יפסיק. כי הוא אטום. אתה לא יכול להתעסק עם אטום. אתה צריך שהלב שלו יהיה פתוח. התורה מדברת כל הזמן על לב. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. איזה לב יקבל על הלב משהו? שיהיה לב. אבל אצל פרעה כתוב כבד לב פרעה. זה לב? זה לא לב, זה אטום. אני מי לדבר בכלל. רבותיי, כדי להגיע למציאות של הבנת התורה, ותן בליבנו בינה. הכל לב, לב, לב. תדע לך, אם אין לך לב, אין ממי לדבר בכלל. אין ממי לדבר. לב יהודי, מה זה הלב היהודי? זה הלב החם, הלב האוהב, הלב האוהד, הלב העוזר, הלב בעל החסד, זה לב יהודי. אבל בר מינן חס ושלום רבותיי, ונתמתם בם, האדם נהיה ליבו אטום, זה כבר נהיה אורלת הלב, האדם הזה נהיה ערל בליבו. אמנם אורלת בשר יש לו, מלו אותו כשהוא היה קטן, אבל אורלת הלב שלו נמצאת שם, עם מי תדבר? אין לך מי לדבר, אתה מדבר לקיר. זה כל אחד צריך לדעת. מוכרים לו צ'יזבורגר וכל מיני קשקושים ופירות ים ופירות יבשה ואל תישן מה לא אוכל שם. הולך לחוץ לארץ, הוא אוכל. מה יכול להיות בזה? מה זה מה יכול להיות בזה? לא הבנתי. אתה מבין מילה וחצי מילה בענייני כשרות? מה זה מה יכול להיות בזה? היום מישהו התקשר, הוא נמצא בסין. אני יכול לאכול לחם, ראיתי איך הם מכניסים את זה לתנור. חצק הוא ברוך שראית. ראית גם מה הם מכניסים לתנור? מה יש בתוך הלחם, צפרדעים, עוד בשין. תחפש צפרדעים בתוך הלחם, אתה תמצא. תתן ביס כמו במצרים, תתן ביס, תראה צפרדע, עושה לך קוקו. תגיד לי מה אתה נורמלי. איך אפשר בכלל לנסות לחשוב? היום רבותיי בלחם יש 100 מרכיבים, כך אומרים המומחים, 100 מרכיבים בלחם. מה שפעם היה אולי 3, מה היה? מים וקמח, זה היה, לא יודע אפילו מה היו שמים שם אולי שמרים. זהו, אין כלום. היום? בזמן הגמרא אפילו בלחם לא היה מלח, אתם יודעים? אין, בשביל זה כתוב בהלכה, למה בכלל צריך לטבול את הלחם במלח? שולחן ערוך, למה? לפי הקבלה, קבלה, עזוב קבלה, פשט. לפי הפשט היום לא צריך לטבול את הלחם במלח. למה? כי הלחם שלהם היה תפל, אין לו טעם בכלל. אתה אוכל אותו, אי אפשר לאכול. רק כשאתה מטבל אותו במשהו, נהיה טעים. אז זה לא כבוד הברכה לאכול לחם בלי טעם, לכן טבול אותו במלח שיהיה לו טעם. זה הסיבה שצריך לטבול לחם במלח, זה הסיבה בשולחן ערוך, זהו זה. אפילו בטעם לא היה בלחם, היום? אתה יכול לאכול אותו ככה, בלי כלום. כשהיינו ילדים, אתם זוכרים, אנו באים עם לחם מהמקולת, לחם חם, מסכן מגיע הביתה כמו עכבר, לחם חצי, לחם אכל אותו. איזה משהו, לא נורמלים היו פעם. אוכלים אותו, אי אפשר לעמוד בריח. איזה ריח. היום מביאים לך לחם, סכן, אסור בזיקים, בתוך שקית, בר מינן. זה לחם, זה היית מביא לנו את זה, כשהיינו ילדים, היינו מתים, היינו לא אכלים את זה. איזה הכל היה חם, טרי. היו מוכרים חצי לחם, מישהו זוכר. מה אתה רוצה, חצי לחם? היו כאלה, אומרים, פתח לי אותו, פותח לו חצי לחם, שם בפנים סלטים, שם זה, בולע חצי לחם, ככה היו אוכלים, לא, זה היה עולם אחר לגמרי, מה אתה רואה היום עולם, אתה רואה, אין טעם ואין ריח, הכל הלך, הכל עבד, הכל היום מכני, הכל היום הפך להיות תעשייתי וכזה, כזה רדוד, זה משהו אחר לגמרי, לגמרי לגמרי, אבל על כל פנים רבותיי, מה אתה אוכל, מה אתה אוכל? מגיע לחוץ על הארץ, אתה יכול לאכול שם, אתה יודע מה נעשה שם, אוכל יעוגות, אוכל... זה טירוף הדעת. זה טירוף הדעת. רבותיי, יהודי שלא מבין את הערך העליון שלו, ולתתך עליון על כל גויי הארץ. והדבר הראשון שיהודי ניכר בו, זה ההבדלה. מה רשי אומר? ראית את רשי? מה כתוב פה בסוף הפרשה? כי אני, תראו, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ ולא תתמאו בהם ונתמתם בם. כי אני אדוני אלוהיכם והתקדישתם והייתם לי קדושים כי קדוש אני. ולא תתמאו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ הרומס על הארץ. שימו לב עכשיו. כבר אמר למעלה. כי אני השם אלוהיכם והתקדישתם וקדושים כי קדוש אני. אמר. נכון? מה אומר למטה? כי אני אדוני המעלה אתכם ארץ מצרים להיות לכם לאלוהים והייתם קדושים כי קדוש אני. אומר רשי, מה זה המעלה אתכם? הוצאתי אתכם, כתוב, אשר הוצאתי אתכם, מה זה מעלה אתכם? מגביע אתכם, למעלה. אתם יותר גבוהים מכל הגויים. דבר ראשון במה? בזה שאתם לא אוכלים את הדברים הנוראים שהם אוכלים.
הדבר הראשון שבן מלך הוא שונה מאחרים, זה קודם כל במאכל שלו. אנחנו לא ככל הגויים. אנחנו משהו אחר לגמרי. שיהיה לזה ריח הכי טוב בעולם, וטעם הכי טוב בעולם. אבל תדע לך, מוות בסיר. אתה יודע מה הכנסת לתוך הנשמה שלך? אתה יודע מה עשית לעצמך? איזה נזק. אסור וכבול בחבלי הסתרה האחרה. אתה לא אדון לגורלך, אתה פשוט נהיית עכשיו אסור בחיזבאללה. קשור בחיזבאללה. קשרו אותך שם האצלם, ואתה האצלם שבוי. והם מדריכים אותך מה להגיד ומה לחשוב, ואתה עכשיו לא אדון לגורלך. מי שעוסק בתורה הוא בן חורין. למה בן חורין? הוא משוחרר. שום אחד לא שולט עליו בעולם. אף אחד לא שולט עליו. חוץ מזה שבורא עולם מעליו והוא חי אלוקות, הוא שוחרר, הוא חופשי. אתם יודעים, השבוע ביום ראשון, הייתי באיזה בית אבלים בפתח תקווה, הלכתי לדבר שם, היו שם, זה מעלה מ-100 איש. אז דיברתי שם, מאוד מאוד חזק, והסברתי. ההבדל בין יהודי לגוי, ואת המטרת העולם הזה, ואת כל החיות של האדם בעולם הזה. יצאו בעריכות דברים, וסיימתי אז, יצאתי אז מישהו רודף אחריי. אמר לי, כבוד הרב, אמרתי לו, כן. לי, אתה פירקת לי את כל העצמות. אתה לא מבין, בחיים לא שמעתי דברים כאלה. אתה לא מבין מה עשית לי. אמרתי לו, נו, הווי שמי ייתן, והיה לבבה מזה נראה אותי, שזה ילך איתך הביתה. שתישאר עם זה. יש לנו קטע שיכולים לשמוע, להתפעל, ולצאת מהדלת כאילו לא היה כלום. אתם יודעים, הבעל שם טוב פעם נכנס לבית כנסת, אמר, נכנסתי לאיזה בית כנסת, מלא תורה כל הבית כנסת. אמר להם, אתם יודעים למה הוא היה מלא תורה? כי כל מי שהגיע לשם השאיר את התורה שלו בפנים והלך הביתה. אף אחד לא לקח את התורה. אז הכל בכנסת מלא תורה. השאירו אותה כל שם. הוא לא לקח את זה איתו הביתה. לקחת את הדברים איתנו, לחיות אותם, לנשום אותם. קשה, קשה! בהתחלה קשה, ואחרי זה לא תוכל בלי זה. אתה תרגיש שליטה, אתה תרגיש כזה כיף לראות איך זה אוכל ואיך אתה לא אוכל. הוא אוכל ואני לא אוכל. אתם יודעים, ההלכה אומרת שיש לנו 3 עבירות שיהודי צריך למות עליהן. יערג ואל יעבור. כל המצוות והעבירות שבתורה יעבור ואל יערג. למה? וחי בהם ולא שימות בהם. תורה לא צוותה אותנו למות. בא גוי רוצה להגיד לך, אתה אם אתה לא מחלל שבת אני יורג אותך. תחלל שבת. אם זה לא בשביל להעביר על דת, תחלל שבת. עושה את זה לענת. אתה חלל שבת. אבל אם אומר לך לעבור על עבודה זרה, תעבוד את הפסל אם לא אני יורג אותך. גילוי עריות, שפיכות דמים, יערג ואל יעבור. יערג ואל יעבור. אם אומר לך תאכל חזיר, אם לא אני הורג אותך, תאכל חזיר. אתה ירושלמי מספר על אחד החכמים, לא זוכר את שמו, איזה גוי אחד, הוא היה תמיד קונה ממנו כל מיני דברי זהב וכסף. יום אחד הוא הזמין אותו אצלו הביתה, המושל הזה, ואמר לו, תביא לי אליי הביתה. שבא אצלו הביתה, אמר לו, שב פה. הביא לו חזיר, אמר לו, תאכל. אמר לו, אני לא אוכל. תאכל אמרתי לך, אמר לו, אני לא אוכל. הצמיד לו, כמו אקדח לרקה, סכין, בזמנם. אמר לו, אתה לא אוכל, אני עורף לך את הראש. אמר לו, אופך עבוד. תעשה מה שאתה רוצה. אני יהודי, אני לא אוכל את זה. הוריד את הסכין ואמר לו, תדע לך, אם היית אוכל, הייתי הורג אותך. כי רציתי לראות אם אתה באמת יהודי אמיתי. אם היית אוכל, הייתי הורג אותך. הוא עשה חומרה. אבל באמת, לא צריך להרג בשביל זה, אבל הוא היה כל כך, היה מוכן למות בשביל זה. יהודים בשואה, סיפורים בלי סוף. איך אמר אותו אחד שהיה בשואה? אומר, אנשים אומרים, היום אני רעב? אומר, אתה לא יודע מה זה רעב. אתם לא יודעים מה זה נקרא רעב. בטח, זה אנשים שלא אכלו ימים ושבועות וחודשים. היו מקבלים אוכל שאם אתה נותן אותו לציפור, היא מתה מרעב. ראיתם פעם את הזונדלים? ראיתם איך בן אדם נראה, רבותיי, בר מינן? אתה רואה רק עצמות, זה פחד אימים, רגליים פחד אימים. אנשים בחודשיים ירדו 40-45 קילו. תורף, לא יאומן כי סופר. אתה לא מבין מה זה רעב. אתה
אתה לא מבין מה זה רעב בכלל, הוא אומר. שמה זה רעב שאי אפשר לתאר אותו, הוא מציק, אי אפשר לישון מרוב רעב, אי אפשר ללכת, אי אפשר כלום, הם עובדים ככה. ומגיע נאצי ודוחף ליהודי, ליהודי זקן, דוחף לו בתוך הפה חזיר, אומצה, טעים. הוא סוגר את הפה בכל הכוח שלו. מותר לך לאכול! הוא יודע שהוא רוצה להעביר אותו על דעת, הוא סוגר את הפה בכל הכוח שלו. והנאצי דוחף בכל הכוח לגרון של היהודי, והיהודי נחנק ומת. הוא לא יאכל את זה. איך זה יכול להיות, רבותיי, אנשים בתוך תופת כזו, מחזיקים מעמד, ואין להם אפילו שמץ של מחשבה לעבור על ציווי השם. ואנחנו, איזה ריח. ריח? זה מה שגמר עליך. טיפת ריח, אז תריע, מה קרה? משזה אתה נהיה מוכר את נשמתך למי? מה, אתה עד כדי כך רעב כמו בשואה? לך הביתה, תעשה חמץ עין, דוכן עם בצל. מה, אתה מעבול? משזה אתה מוכר את העולם הבא שלך? אחר כך הוא צוחק כשהוא שומע שעשיו מכר את עולמו בשביל נזיד עדשים. אתה יותר אבל מעשיו. מה אתה מספר לי סיפורים? איפה היהודי שבך? איפה הכוח הגדול שלך לעמוד כמו חומה בצורה ולהגיד לא! לא! אני לא אתן לך! אף אחד לא יעביר אותי על, על הדעת שלי, אני נאמן לקדוש ברוך הוא. אני נולדתי יהודי ואני אמות יהודי ואני לא מפחד למות. כולכם שמעתם על 10 הרוגי מלכות. אתם צריכים להבין מה זה יהודי. יהודי, רבותיי, זה הדבר הכי עוצמתי שיש עלי אדמות. כל הגויים יודעים את זה. אין עוצמה כמו של יהודי. יהודי שנלחם, המלחמה שלו היא לא כמו מלחמה של גוי. יהודי עושה את הדברים מתוך הנשמה שלו, לא מהחיצוניות שלו, מפה. הוא עושה את זה מבפנים. שהוא נלחם, הוא מרגיש ממש את כל העם על הכתפיים שלו. הוא ילחם מלחמת חורמה. רבים מיד מעטים? לנצח? מלחמה של, של, של רבים מיד מעטים? זה הכוחות שנותן הבורא יתברך ליהודי, אבל למי הוא נותן את הכוחות? לאלה שמרגישים אחריות הדור על כתפי, כל הדור על כתפיהם. איך ניתן להם לקלקל ולהשחית את בית המקדש ולא לתת ליהודים לעשות ברית מילה ולא שבת ולא חודש? אין דבר כזה. אז הוא נלחם מהנשמה שלו. מי יכול לעמוד מולו? מי יכול לנצח דבר כזה? גוי? המלחמה שלו חיצונית, אכפת לו באמת מאחרים. אמרתי לכם בזמנו מה אמר סינואר, ימח שמו ויאבד זכרו. מה הוא אמר בעסקת שבועים ששחררו? והוא שוחרר שם, הנבלה הזה, שהלילה הזה יתנבל בעזרת השם. מח שמו וכל הצבא שלו ביחד. אז הנבל הזה אמר ככה, אמר, וואלה אני מתבהל, הוא מתבהל. מתבהל מאוד מהיהודים, איך הם מוכנים לתת 1,000 אנשים מחבלים בשביל כמה, אחד כמה יש שם. איך זה יכול להיות? וואלה, אני לא מבין את זה. אצלנו הערבים אין את זה. הערבים תיקח להם 10, אגוד לך, אתה רוצה שלנו עד 30, בוא קח אותם. אין לנו מה לעשות עם אלה. מה לעשות איתם? אין מה לעשות. יהודי? מרגיש אחריות. אח שלי בשבי, כולם בצער, אצלם. תראו את החיזבאללה, תראו את החמאס, הם הורגים את האזרחים שלהם ברחובות כמו זבובים, מעניין אותם מהם בכלל. מביאים אוכל להם, הם לוקחים להם, מביאים אוכל לחולים, לוקחים להם. זה אכזרים שאי אפשר להם בכלל. בעם ישראל זה עולם אחר לגמרי. סופר לרבי אחד, מי זה היה? הרבי מי? שכחתי. אחד מגדולי האדמו"רים שהיה בשואה. זרקו להם, הנאצים היו בכוונה עושים את זה עם מח שמם, היו משתעשעים. שמעתי את זה השבוע, אמרתי, וואלה, זה בדיוק כמו הנאצים. אמרו לי שיראו איזה סרטון, מישהו סיפר לי, אמר שהוא ראה איזה סרטון שאחד מהחמאס נכנס לחדר, איפה השבועים, יש 30 שבועים בחדר. והוא נותן להם צרחות, אימים, והם כולים עם הראש למטה בפחד אימים. ואחרי זה הוא לוקח איזה שקית, שקית של צ'יפס, והוא זורק באמצע. שמה, הנאצים היו עושים איזה חגיגה, זורקים אנשים מורעבים ברמות שאי אפשר לתאר, זורקים כיכר לחם באמצע ואז כולם קופצים וחוטפים והם מאבדים צלם אנוש, אין מה לעשות. אז הרבה היה בפינה והוא זינק ולקח חתיכה. אז אנשים התפעלו, בואי נה, הרבה מזנק, ואז רואים אותו לוקח את זה. ישבה שם בפינה איזו זקנה שלא יכלה ודאי להתמודד עם צעירים, אז היא ישבה, היא לא התחילה את המלחמה, ידעה שהיא תמות שם, והלך והגיש לה את זה. הוא היה מוכן להסתכן בשביל לתת אוכל לזקנה שמסכנה לה אין את האפשרות להגיע.
יהודים, אתה יכול לראות דברים כאלה אצלם. אצלנו אתה יכול לראות את רועי קליין עליו שלום, ככה קראו לו, זה שקפץ על הרימון, שם מקום דמו. קופץ על הרימון כדי להציל, אצלנו אנשים מוכנים למות כדי להציל אחרים, אצלם מוכנים למות כדי להרוג אחרים. יחי ההבדל. יהודי זה משהו אחר לגמרי, זה טהרה, זה רוח, זה זוח, זה קרבה לקדוש ברוך הוא, זה רחמיו על כל מעשיו, גם היהודי כך חי. זה אנחנו. רבותיי, כשעם ישראל נלחם, הוא נלחם עם הנשמה שלו. וכל העולם יודע את זה, כשיהודי נלחם, זה נלחם עם הנשמה שלו. וכשהוא מגיע למלחמה, הוא ייתן את חייו ואת דמו, עד טיפת דמו האחרונה, ילחם למען אחיו. זה לא תמצא באומות העולם. יכולים להיות לו חיים הכי טובים, בחיים לא יהיו כמו היהודים. למה? כי היהודי בא, יש לו מטרה. הוא חדור מטרה, והוא יודע בשביל מה הוא נלחם. אכפת לו מאחרים, לא רק מהחיים שלו. וזה רבותיי העבודה שלנו. לדעת להכיר במעלות האלה. במעלות הגדולות האלה שלהם זכינו להיות יהודים. להיות אנשים שאכפת להם גם מהסובב אותם. לא רק מהדלת דמות שלהם. מה מחוץ אליי? מה אני יכול לתרום למען החברה? מה אני יכול לעזור? כמו שאמרנו כבר שבוע שעבר גם, פסח מתקרב. יש צדיק בפרווה ויש צדיק עם תנור. צדיק בפרווה, הוא שם את הפרווה עליו והוא מתחמם. אחרים נהנים מהפרווה שלו? לא. יש צדיק ששם תנור, תנור מחמם אותו, מחמם את כולם. יש צדיק שדואג לעצמו ורק לעצמו, זה אגואיסט. זה מחוץ למחנה. יש צדיק שדואג לאחרים. אתה עושה פסח, איזה כיף, אני זוכה למצווה, אני יכול להביא מצות, אני יכול להביא חרוסת, אני יכול להביא חסה, אני יכול להביא יין, אני יכול להביא זה, אני יכול להביא חזק וברור. ומה עם זה שאין לו? אכפת לי מה נשקת הסעד? או... אתה פה דומה לבעל חיים שהוא כתוב בפרשת העופות הטמאים, ואת החסידה הענפה. שואל רש"י, מי זו החסידה? קוראים לה חסידה. נו, אז למה היא טמאה? של השם יפה, חסידה. איך תדע איזה חסידה? חסידת גור, וישניץ, איזה חסידה היא? מה היא? אומרים חז"ל, למה נקראת שמה חסידה שעושה חסד עם חברותיה? נו, אז מה לא טוב? מי שעושה חסד רק עם החברים שלו, זה אדם טמא. זה בעל חיים טמא. רק עם חברותיה. לא חברותיה, לא מכיר אותך. אנחנו, עם ישראל, רבותיי, עוזרים לכולם, גם למי שלא יודעים מי הוא ומה הוא ולמה הוא. וזה עם ישראל. כולם למען אחד, ואחד למען כולם, את זה לא תמצא אצל הגויים בחיים שלך. וזה היחדות, וזה המיוחדות שיש ביהודי. יהודי, ייחודי. אתה ייחודי, אתה לא דומה לכולם. גויים יש מלא. 60 הם המלאכות, או 80 פילה גישים, בעלמות מספר אחת יונתי תמתי. אחת היא לאימא ברי לא ידעת, אתה אחד ושמך אחד ומחמך כישראל גוי אחד בארץ. גוי אחד? גוי זה עם. יש עם אחד בארץ? יש מלא עמים. קוראו להם סתם תפורה, העם היחידי האמיתי זה אתה, אני, אנחנו. כשתדע להעריך את עצמך נכון, אז אתה בפנים. כשתדע להבין מה זה, מה אתה שווה, מה הערך שלך בתור בן של מלך. מה הערך שלך בתור בן של מלך. בנו של לא סתם מלך, של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. תדע קצת ליישר את הגב שלך ולחיות בגאווה יהודית. לא באיזה כמו איזה מסכן שצריך להוריד את הראש. מה אתה מברך על מה שאתה אוכל? מה? כן! איך אתה לא מברך? אני צריך להתבייש שאני מברך. תתבייש לך, אתה איך אתה גזלן. מי שאוכל בלי לברך נקרא גזלן. אמרה מפורשת. אני צריך להתבייש? תגיד לי! חס ושלום בר מינן אבא שלך יום אחד ילך לבית עולמו או אמא שלך, אתה בהשכרה תברך? בטח! למה כשמתים פתאום נהיה אלוקים ולפני זה אין אלוקים? לא הבנתי. אבא שלו מת, אז יש אלוקים. יש כאלה? לא מברכים בחיים שלהם. להם לבית אבלים שמים טישו על הראש שלהם. אין להם כיפה. אבל אחד עם טישו. אתה רואה אותו זה מגווני לילי הזה? אתה רואה אותו שמה? הנה זה. ברוך אתה! אתה בא לעזור לו, אל תעזור לי, אני יודע לבד. צדיק יסוד עולם. אז למה אתה לא מברך כל יום? פה זה בשבילו גאווה, למה כולם רוצים לדעת איך ואף אחד לא יודע. אז הוא מברך ברוך אתה! למה אתה לא מברך בעבודה גם ככה? אתה השתגעת, תצחקו עליי. ולמה פה? פה כולם מברכים. תראה כמה אתה פחדן ועושה חשבון לחברה.
אתה מתבייש ממי? לברך? אתה מתבייש לברך? ראיתם פעם ערבי שמגיע אליך הביתה לעשות לך ריצוף? פתאום אתה רואה אותו מתרומם, נקה את הברכיים שלו, עושה אבק בכל העולם, שוטף את הרגליים שלו, את כל האקזמה שלו, שם קרטון, מה אתה עושה? תבלל. מה? תבלל. בתוך הבית של היהודי, בשכונה של היהודים, למטה ברחוב, הוא לא עושה חשבון אף אחד. קורבן עולה ויורד. הוא עושה חשבון למישהו? לא שאני בא לסנגר עליהם. אבל איך אתה לא לומד ממנו? מהאפס הזה. איך אתה לא לומד באותו יהודי? למה אתה מתבייש להתפלל? למה אתה מתבייש לברך? צריך להתבייש לברך את הקדוש ברוך הוא? צריך להתבייש לבקש רשות לאכול ממה שהוא עשה? הרי הוא ברא, בורא מיני מזונות. הרי הוא בורא פרי העץ, איך גזלת? איך אכלת בלי ברכה? איך אתה לא מתבייש? אני מתבייש לברך, תתבייש לא לברך. אני לא יודע מה מברכים, עוד בושה על הפרצוף שלך. יהודי לא יודע מה מברכים? איזה מין יהודי אתה? שכאלה לא יודעים להניח תפילין. למה? הם מניחים תפילין רק בבר מצווה? וגם רק עם אבא שלהם מת? ועוד איזה אירוע, אני לא יודע, הוא יש בר מצווה לאיזה דוד שלו. פעם, פה הייתי פה, פה היה לי ישיבה פה. אז היו הרבה פעמים מגיעים אנשים עם בר מצווה. אתה רואה, אבא מגיע עם הילד, אבא לא יודע איך מניחים תפילין. מישהו הניח את התפילין עם הקופסאות מהפלסטיק. אתה רואה אותו עם הקופסאות על המוח שלו. בושה וכלימה, בן אדם בן 40-50. ועוד מה תלך לעולם הבא, מה תגיד, הנחתי פלסטיק? לא הנחת את התפילין בחיים שלך. אם הוא שם את התפילין, שם אותם על האוזן שלו. פה שם אותם פה, לא יודע כלום מהחיים שלו, זה בושה, לא שאני צוחק עליו ואני מזדעזע. בוא נה, אתה בן 40-50, אתה הולך לעוד מעט להריח את הפרחים מהשורש, אח שלי. נראה מה אתה. אתה לא עוצר לחשוב מה התכלית של החיים שלך? אתה מטורף? לא, זה פשוט מזעזע. אתה תניח תפילין רק שיהיה בר מצווה לבן של הדוד שלך, לבן שלך, בבר מינן, בשבעה הוא יניח תפילין. זוכרים את הקדוש ברוך הוא כשיש מתים? וכשאתה חי? אתה הלך לפני השם בארצות החיים, לא בארצות המתים. תתעורר על החיים שלך. אני אומר מתים, היה איזה מישהו, אשתו אומרת לו, תגיד לי, בעלי, מה, אתה לא לוקח אותי אף פעם טייל? קח אותי לטייל, אמר לה, בואי. הלך לקח את הטיול, שם אותי, הביא אותה לבית העלמין. אמרת לו, מה זה? לוקח טייל בבית העלמין. אמר לה, מה קרה לך? אנשים מתים להגיע לפה. מתים להגיע לפה. אז את בלבלת את המוח. אנחנו רוצים למות להגיע לאיזה מקום. אף אחד לא רוצה למות. כולם רוצים לחיות. למות כי יחיה. אתה רוצה לחיות? תחיה. תחיה על קידוש השם, אח שלי. תכיר את הקדוש ברוך הוא. תכיר את מעלת נשמתך. תבין כמה טובות השם עושה איתך רגע, רגע, שנייה, שנייה, בפרט ובכלל. אי אפשר הרי לתאר את זה, רבותיי. אתם יודעים כמה שיניים חשופות של זאבים יש עכשיו מולנו? יש למישהו מושג, רבותיי, כמה מדינות עכשיו כבר מתחילות לעשות סנקציות לישראל? טורקיה, צרפת, מתחילים עכשיו את הסדר. סדר עולמי חדש. איך אנחנו הולכים להתמודד? מי שאין לו אמונה, מסכן. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו. אני לא קשור לשטויות אלה, אני לא יודע מה נעשה בכלל. מרדכי ידע את כל אשר נעשה, אני לא מרדכי. אני הולך בשבת לבית כנסת, אני חוזר מוצא שבת, מישהו אומר לי, הלאה, ברוך השם, עברה השבת. אמרתי, למה שהיא לא תעבור? לא הבנתי. מה זאת אומרת? כל שבת עוברת, ואני כל כך שמח שהשבת עברה, אנחנו בצער שהשבת נגמרת. אני לא, מה לא שמעת? תגיד לי מה הפסדתי. אז הוא אומר, בוא, אמרו שהשבת יהיה מלחמה, יהיה פגזים, אנשים לא ישנו בלילה. ברוך השם, אני נחרתי. איזה מסכנים אנשים, כולם עם ידיעות. הוא הלך, קנה בקבוקי מים. מים, כל הבית שלו מים. קנה סרדינים, קנה קופסאות. אתם יודעים כמה פעמים כבר עשו את זה? ואנשים לא לומדים לקח. ובעלי מקולות מברכים. מי שברך אבותינו יברך. ישמור ויציל את נסראללה, שאריך ימים, בזכותו יש לנו מלא מכירות. קונים נייר טואלט, קונים זה ו... אז, עשו, אני אומר לכם, אין מצב שימח שמו זה מאיר, איך קראו לו, זה סדאם חוסיין, לא העריך ימים בזכות כל אלה שמכרו מסקנטאפ. 50 שקל מכרו מסקנטאפ, אז. והיה גם אי אפשר להשיג ב-50 שקל, אין. תביא לי מה, מה אתה יכול להשיג מסקנטאפ? 50 שקל, אני אומר לכם, כמו היום, 500 שקל זה היה 50 שקל.
וואו, משכנתה וניילונים ואנטישל וקונים קונומיקה כדי לסגור את הדלת, אם לא מטה מהטיל תמות מהקונומיקה. בקיצור, מה אני אגיד לכם? אני אומר לכם, אדם שחי עם עולם של רחוב, עם תקשורת כזאת, רבותיי, הוא אומלל. אני מרחם עליו, מי שיושב כל היום עם הטלפון, אימאלה, הם באים, הם הולכים. אתה רואה איזה דוס יושב בבית מדרש, אנא רבי, תגיד לי, מה? סלח לי, דוס, אתה יודע משהו נעשה בעולם? אני אין את הסבתא שלי, אני באמצע סוגיה, מה אתה מבלבל לי את המוח? זה לא מעניין אותו בכלל, זה לא מדבר אליו, זה לא מציק לו. אני אספר לכם, רבותיי במלחמת המפרץ, אתם צעירים, במלחמת המפרץ, המבוגרים שבמלחמת זוכרים, כולם הולכים עם מסכות ברחוב. אנשים, מה זה, וכשאתם להיות על ידיך ותפות בנעניך, קודם עם זה, הולכים עם זה למכולת, חוזרים. אבל אתה אומר, המקום היחידי שלא פתחו אותם אפילו, זה היה בבני ברק. למה? באו לרב קניבסקי עליו שלא אמרו לו, הרב, מה לעשות עם המסכות? אמרתי, שמרו אותם לפורים. זה היה המילים של הרב קניבסקי. רבותיי, בבני ברק אף אחד לא עשה חדר אטום במלחמת המפרץ. הלכו רגיל ברחובות. זה העיר היחידה שהייתה חיה וקיימת רגיל. אני גרתי שם. כלום! לא חדרים אטומים, לא נכנסו לתוך מקלט כי פחדו מהסקאדים. הרב אמר מזה תיזהרו. אמר מזה בבני ברק אל תפחדו גם. בבני ברק חזוני שבטיח שלא יהיה טילים. אם ירד פעם טיל זה היה בגבול בני ברק המתגן, ממש בגבול. אמר פה לא יגיע. אז אתה רואה את החרדים הולכים ברחוב רגיל, לא מפחדים, כלום, מבסוטים. אף אחד לא פתחו את המסכה בכלל, כלום. ואתה רואה את האחרים, הוא ברפרוף פחד שלשל באמצע הרחוב. תגיד לי, מה אתם, מישהו יש לך פה גדול דור ממך, אדוני? ורבותיי, זה פלא, פלא, פלא. המילים של הרב, זה היה פחד אמים. המילים של הרב קניבסקי, זה היה פחד אמים. כל מילה שלו זה בבם. אתם יודעים מה הוא אמר? תשמרו את זה לפורים. רבותיי, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, מי שזוכר. מתי נגמרה מלחמת המפרץ? ליל פורים. מסיבה? זהו. תקחו את זה למסיבה של פורים, תרקדו עם זה, תראה כמו בבון. זהו. תורף! מי יכול לתת לך הבטחה כזאת? שר החוץ, שר הפנים, שר על הפנים, שר ההוא, אף אחד לא יכול לתת לך מילה כזאת. גדולי תורה אומר לך, אדוני, אל תדאג. אין כלום. פורים זה נגמר. בפורים זה נגמר. כמה כיף וכמה טוב לאדם שחי עם אמונה, וכמה אומלל לאדם. ארור הגבר אשר שם בשר זרוע. אתם יודעים מה זה ארור? ארור זה כל מה שהוא שם כולל. לא טוב לו בכלום. ברוך הגבר? מי זה הברוך? מי זה האדם המבורך, האדם המאושר, האדם השלם? אשר יבטח בשם והיה השם יבטחו. אם אנחנו רבותיי נראה כל הזמן את החיים שלנו תלויים בידיו של מי שאמר והיה העולם. תזכור מילה של דוד המלך בתהילים. אם השם לא ישמור עיר, שב שקט שומר. אם השם לא יהיה שומר, יהיה לך פה מיליון שומרים וטנקים, לא יעזור לך. ואם השם שומר אח שלי, אחד יעמוד עם מטטה, הוא יוריד את כולם עם המטטה. הבנת? אם השם לא יבנה בית, שב אבנו בולב בו. השם לא רוצה שהבית הזה יבנה, תעשה סלטות, הבית לא יבנה. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. חבל לך על מן הזמן. אם יש מישהו בעולם שיכול לשמור עלינו, זה לא ינו ולא ישן שומר ישראל. אנחנו נמצאים במצב מטורף. אומר לכם, מצב מטורף, קטסטרופה. הכל בוער, הכל בוער, רבותיי, הכל מטורף. אני אומר, לא היה מצב כזה. לא הייתה במדינת ישראל מאז ומעולם, במדינה הזאת, בת 70 וכמה, 8 השנה, 77, 70 ו... לא, איפה? שנה שעברה, אני חושב, היה 75 או 6. בוא נגיד, 76 שנה זה יהיה השנה. לא הייתה, רבותיי, מלחמה של חצי שנה. לא הייתה. ואומרים, איפה? אנחנו עוד בהתחלה, רפיח, עד שנעשה מנפיח, חכה שלי, יש זמן. הלו, אתם יודעים שמדינת ישראל, ארצות הברית, ידידתנו, לא הרשתה לנו כל השנים לייצר את החמושת? אתם יודעים את זה? יש לי תלמיד שנמצא, יש מתחרושת שנקרא רפאל, והשני איך נקרא? השני איך קוראים לו? שכחתי את השם שלהם, אולי אני זוכר עוד מעט? אולי, לא זוכר. בקיצור הוא עובד שם, הוא אומר לי עכשיו הם עובדים סביב לשעון יום ולילה. הם יוצרים פגזים, 100 פגזים של טנק ביום. אמרתי לו, זה כזה קצת? הוא אומר לי, זה המון. אומר לי, ועובדים סביב לשעון ומייצרים טילים של מטוסים, ומייצרים. ארה״ב רצתה כל החיים שנהיה תלויים בהם. חסד לאומים חטאת. אנחנו נגיד לכם מה לעשות. תנשמו, אל תנשמו. תעשו, אל תעשו. האמנו בבשר ודם. המשחטת מגיעה. וואו, קראו אותם! מה הם עשו?
ספרו לי, טיל אחד שלהם יצא, מטוס אחד שלהם בא להפריע לחיזבאללה. חבר'ה, כשאנחנו נאמין בבני אדם, זה הסוף שלנו. כשאנחנו נרים עיניים למעלה ונגיד ריבונו שם, תראה, אנחנו אין לנו כוח, אנחנו יכולים לעשות כלום. אנחנו בידך, תעזור לנו. רבותיי, ויצא מלאך השם ויח במחנה אשור 185 אלף. ראשי גייסות זה רק גנרלים, לא תוראים, זה ככל אשר השפת הים, וכולם פגרים מתים. בלי שום נשק. שאנחנו נאמין בקדוש ברוך הוא הכל יהיה בסדר. שאנחנו מאמינים בבני אדם, זה הבעיה שלנו. ובזה אני מסיים. למה אסתר הגמרא שואלת? תקשיבו טוב, אנחנו קרובו לפורים, בין גאולה לגאולה, בין גאולת מצרים לגאולת... גאולת מצרים לגאולת פורים. בין גאולה לגאולה. למה אסתר הזמינה? מה ראתה אסתר להזמין את המן למשתה? מה קרה? איזה מין דבר זה? איך היא חשבה לנצח את המן בזה? יבוא המלך והמן היום. הוא בא? טוב, תבוא גם מחר למשתה עם המן. תגידי, מה את עושה? מה זה? מה הטקטיקה של המלחמה פה? מה רצה אסתר להרוויח? תקשיבו טוב רבותיי מה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא, למה הזמינה אסתר את המן למשתה? כי עם ישראל אמרו, לא יקרה לנו כלום. אחות לנו בבית המלך. הרי אסתר יהודיה. והמלך יגלה את זה. ואם יגלה שיהודיה, איך הוא ירוג את היהודים? הוא צריך להרוג גם אותה. ממילא גם אנחנו לא נמות. אסתר הזמינה את המן ומיד נהיה ברחוב רחש בחש. שמעת את הבוגדת הזאת? הזמינה את המן למשתה, היא בוגדת, אי אפשר לסמוך עליה. שמעת מה קרה? מה? גם היום הזמינה אותו למשתה. וואו, מה עשו עם ישראל? אמרו, אנחנו לא סומכים עליה, הרימו עיניים למעלה. אמרו, בוא שלא, אם אתה לא תעזור, אף אחד לא יעזור. ניצחנו. ואיפה הבעיה? קרא לך ידידתנו ארצות הברית, היא תקרע את כולם. אתה סומך עליהם, אמרו, ביי, אני הולך. תסתדר. שאתה תבין שאף אחד לא יכול לעזור לך. שכולם שונאים אותך. חסד לאומים חטאת. אמר רבי יוחנן, חסד לאומים חטאת. מה ידכתיב חסד לאומים חטאת? מה פירוש? כל חסד שעושים הגויים לעם ישראל, חטא הוא להם. זה עבירה. כי כל חסד דעבדין לגרמה יהודי עבדין. הם עושים את זה לעצמם, לא בשבילך. אז תפסיק להאמין, רבותיי, בכל מיני בני אדם ובשטויות. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. לדעת, רבותיי, מאז שנולדת, מי ששמר עליך בבטן של אמא שלך, ממשיך לשמור עליך כל החיים, בכלל ובפרט. מי ששמר, שומר וישמור. לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אתם יודעים, פעם היה סיפור, היה איזה מלך אחד, אתם יכולים לספר אותו את הסיפור הזה גם בליל הסדר. היה איזה מלך אחד, שהוא... היה תקופה, אתם יודעים, עכשיו מתקרבים לפסח, אז היה תקופה של אז היה, מה שנקרא, עלילות דם. אתם יודעים מה זה עלילות דם? הם לוקחים ילד נוצרי, שוחטים אותו, הם בעצמם, הכמרים, הכלבים האלה, ושמים אותו בחצר של רב, ושמים דם בתוך בקבוקים. היו אומרים שהיהודים שחטו אותו בשביל לקחת דם למצות. אנחנו שמים דם במצה. מי אוכל דם או דם של נוצרי? מעדיף למות לא לגע, איכסה עליך. הדם שלך אני אוכל על אבוק. אבל ככה היה, ומאמינים את השטויות האלה. כומר אחד חטף ילד נוצרי. חטף ילד נוצרי ושם אותו בחצר של הרב. וכמובן הקומר הלך ועשה הצגה, כאילו וואו איפה זה אני אראה לכם, בטח זה אצל הרב, ולקח אותם בדיוק למקום איזה אלוף, ואז רעש גדול ורצו לעשות שמות ביהודים. ואז המלך אמר, רגע, תקראו לרב של היהודים, אני רוצה לראות אותו. הרב הגיע, מה אומר לו המלך? תגיד לכבוד הרב, מה הפירוש הפסוק לא ינום ולא ישן שומר ישראל? בא לצעוק עליו שהוא הרג, הוא שואל אותו פסוקים? אמר לו, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אמר לו, לא, אני אתן לך פירוש. לא ינום ולא ישן המלך, אתה יודע למה? כי שומר ישראל. אמר לו, מה? אמר לו, תראה, אתמול בלילה, אני לא נרדם. כמו אחשוורוש. בלילה הוא נדנה שלת המלך. תהפך ימינה, תהפך שמאלה. שוכב על הבטן, אז אני נשאר באוויר, יש לו בטן גדולה, הוא מסתובב כמו סופגניה. ישבתי, קמתי, נפלתי, קמתי, עמדתי, הלכתי, שתיתי מים, חזרתי, הלכתי למרפסת, ועכשיו הבנתי למה אני במרפסת. רבותיי, הוא הולך למרפסת, מה הוא רואה? הוא מסתכל, רבותיי, מהמרפסת ומה הוא רואה. הוא אומר, אני רואה את הכומר, מרים ילד ובקבוקים של דם ושם בחצר שלך. אומר לו, לא ינום ולא ישן המלך כי שומר ישראל. אני ראיתי אותם. תתלו אותם! המלך תלה את כולם, אמר, מעלילים עלילות על היהודים, אני ראיתי בעיניים שלי. למה לא ינום ולא ישן המלך כי שומר ישראל, הוא לא נתן לי לישון. מי סלח אותי למרפסת? בדיוק באותו רגע לא נתן לי לישון, איך זה? הוא אומר לו, עכשיו הבנתי מה זה. לא ינום ולא ישן שומר ישראל.
אנחנו חיים בניסים, רבותיי. כל שנייה שלנו זה נס, צריך להרים עיניים למעלה. ולבקש מהקדוש ברוך הוא, כמו שהוא שמר עלינו עד היום, שימשיך לשמור עלינו. ויהיה לנו בעזרת השם גאולה ברחמים. בניסן יגאל ובניסן עתידין להיגאל. יגאל גאולת עולם. ישראל נושע באדוני תשועת עולמים. במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.